כמדי שבוע אנחנו מרכזים את השאלות של הקהל, ומתוך הרבה שאלות שמגיעות מחפשים את השאלות שיכולות לעניין ציבור יותר גדול. שאלות של יחידים משתדלים לענות בכתב לאותו אדם ששאל, אבל שאלות שיש עניין לציבור במידה זו או אחרת, משתדלים לענות ברבים. שלום לכל קהל הצופים, קהל המאזינים, באשר הם שם. נפנה לשאלה הראשונה. שלום לך הרב, לי קוראים מאיר דן, אני ממעלות. רציתי לשאול אותך שאלה. הבן שלי היום בא אליי בסביבות 12 בלילה, ומדבר איתי על קעקוע, והוא בן 18 וכמה חודשים. הסברתי לו, אמרתי לו לא כדאי לעשות את זה, זה אסור. אני בן אדם מסורתי, אני מקווה שתיתן לי תשובה מה לעשות. דיברתי, זה לא עוזר כזה, אז אני כמעט לא ישן. מה עושים? כן, כן, אני משתתף בצערך. אני מבין שאתה לא ישן. אבל מה אני אגיד לך? אני לא יודע אם מה שאתה אמור לו שזה אסור, זה עוזר. כי אני לא מכיר לו אותך ולא את הבן. אני לא יודע באיזה דרגה ציווי השם, ציווי התורה, משפיעים עליו. לצערנו, יש היום הרבה הרבה מעם ישראל, מבוגרים וגם צעירים, שהתורה לא בדיוק מדברת אליהם. אבל אני אסביר לך מנקודת מבט שלי. זה פשוט דבר מאוד מכוער. אני רואה אנשים יפים, גוף יפה, אור טוב, והוא מחייר אותו. זה ממש מגיל אותי. זה לא קטם שיורד, הוא לקח דיו ויצייר על עצמו, יעשה לעצמו גרפיטי, ידביק על עצמו טפטים, זה מה יעשה, זה ירד. היום, מחר, תבוא חשובת אורך הדרשה. זה אנשים הורסים את הגוף שלהם להרבה זמן, לשנים ארוכות, לכל החיים. הוא מגיל. למה אתה צריך לעשות את זה? מילא, מה היה לך מום? מה אתה רוצה לחסות אותו עם צבע? אין לך שום מום. אתה בן אדם יפה, טוב, למה לך להתבלט כאידיוט? מה אנשים מסתכלים עליך? ואתה צריך לסחוב את האידיוטיות לכל מקום. אתה עוד לא יודע מי תהיה בת זוגך. יכול להיות שלא תוכל להסתכל עליך. עזוב את זה. יום אחד גם יהיו לך בנים. אתה רוצה שיגידו להם החברים, זה אבא שלכם המקעקע הזה, ומי יודע את איזה סיור תעשה. יש אנשים שהגיעו שם לתאילנד, אני יודע לאיפה, ועושים עליהם כאלה ציורים של שדים, של רוחות, אני יודע מה. זה מה שאתה רוצה שלווה אותך? זה על חזום. אנחנו כולנו עושים הרבה דברים לא טובים, לא נכונים. לא, ואורחו מחפר אבון, אפשר לתקן, לוקחים רוורס. אבל זה דבר שאין לו רוורס. יש אמנם מקומות שמתקנים את זה. וברוך השם נתתי ליוץ לאנשים שברוב עיוולתם, לפני שחזרו בתשובה, עשו לעצמם קעקועים. והם הצליחו, יש רופא שמטפל בזה עם קרני לייזר וכדומה, טיפול ממושך, לא חד פעמי ולא כל כך זול, אבל הצליחו. אבל בשביל מה זה טוב? ללכת לעשות לעצמך כאלה דברים בגלל שראית כמה טיפשים שעשו את זה? אז מה? אני אספר לך סוד. כל זה עושים כדי להתבלט. כל מי שתולה על עצמו באוזן, באף, אני יודע מה, בלשון. עגילים ואני יודע מה, להתבלט. בארצות הברית התעמוד, אנשים חותכים לעצמם חצי אוזן. כי ככה 8 מיליארד אנשים בעולם, מי מסתכל עליהם בכלל? אז אדם רוצה שיסתכלו עליו, הוא עושה לעצמו עד כדי כך מום, לא גודל, לא חזרה. האוזן לא תגדל חזרה. ויגיע היום והוא יתחרט.
אבל כבר לא תהיה לו דרך נזיקה, זאת האוזן. אלוקים בכלל אוזן טובה, יפה, סימטרית משני הדדים, אחד הפלאים, לא אכנס עליו. אחד הפלאים שעוד אין תשובה למדע, איך זה קורה. איך האוזניים מתפתחות בו זמנית באותה צורה? מנה לצלן, לפעמים יש בעל מום שאוזן אחת ככה, אוזן אחת ככה, מנסים לתקן את זה עם ניתוחים קוסמטיים וכדומה, לא הכי טוב. אבל 99.9 הגוף סימטרי. אז אנשים האלה הולכים, חותכים לתמום חצי אוזן, כדי שמישהו יסתכל לי בחוף. וואלה, תראה, זה פתא אדם, בא, עכשיו הוא יודע, מה נתן לך? אף אחד לא אמר את זה חכם אתה. זאת אומרת, תראה, זה אידיוט, הוא הלך חתך לעצמו. אבל העיקר עשתה כל עליו, אז אתה חושב למה? טיפשים. ככה אתה צריך עם הבן שלך. בצורה אמיתית. כי לצערי, מה שכתוב בתורה, אני לא יודע אם מדבר אליו. אצלנו זה מדבר יותר מהכל. לעבור על יצור מתורה יותר חמור מהאסתטיקה הכי גדולה בעולם. אבל זה כבר עניין של חינוך, זה עניין של יראת שמיים, עניין של תובנות דתיות. ומתוך הדברים שלך, אני מבין שגם אתה מגדיר את עצמך כמסורתי. הסביר שהבן שלך כבר הדרגה יותר פחות. אבא שלך, או סבא שלך, אדוני הנכבד, כנראה היה חרדי, אולי אפילו צדיק. סבתא שלך סביר שהייתה ישר מאוד צדקת. אבל אתה לא אשם. כאן אותם אנשים שהגיעו מרוסיה, בראשית המאה ה-20, שחקו את כל היראת שמיים, את הדת, וחלק גדול מהאנשים, ובייחוד את המזרח, הכנסו אותם לקיבוצים, והפרו אותם לגויים גמורים, והכילו אותם חזירים. אז אתה ברוך השם עוד, כמו שאתה מגדיר את הספר המסורתי, אבל הבן שלך סביר שהוא כבר חילוני. אז הדיבורים האלה, לא עוזרים לו של דעת. אבל אני חושב שהדיבורים האלה שאני מדבר, הם יעזרו לו. לצאת מתסביך טיפשי, אכזרי, על עצמו. הוא אכזרי על עצמו, וכמובן על ילדיו בעתיד, שבלי שיהיו משמים, הילדים יצחקו עליהם. למה לך לעשות את זה? יהיה רצון שתצליח לשכנע אותו, ויחזור להיות בן אדם שפוי. כן. שואל הבא. שלום לקוראים ברוך כהן. צפיתי בהנאה גדולה בסרטון, בשאלה ששאלו את הרב לגבי היחס לפלסטינאים. אמרו לי שזה שיחה מאוד ישנה. בכל מקרה, הגישה של הרב היא מאוד יפה ומכובדת, שחביב אדם שנברא בצלם, ולא לקרוא להם הרבושים וכן הלאה. מאוד יפה, מאוד קיבלתי. מה שרציתי לשאול, לגבי הנושא של חביב אדם שנברא בצלם, קראתי קצת נפש החיים, הוא מדבר בפרקים הראשונים על כך שבצלם אלוקים עשה את האדם, שזה קשור דווקא ליהודים, עד כדי כך שטיטוס ונבוכדנצר, בגלל שהם לא בצלם אלוקים, אין להם את הכוחות של ההשפעה על המתרחש בעולם, ולכן הם את בית שרוף שרפת, כמחתכון תחנת, בגלל שהם לא בצלם אלוקים. אז איך זה מתיישב עם כך שחזל אומרים, חביב אדם שנברא בצלם, שזה כביכול גם על הגויים? אשמח לתשובה, תודה רבה, בכבוד רב, ברוך כהן. כן, שאלה שנבוכים ברבים. כתוב, רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רעך זה רק יהודי. כלל גדול. בן עזאי, בן דורו של רבי עקיבא, בן עזאי אומר, גדולה מזאת נאמר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם, האדם באשר הוא אדם. ולכן אמרו חז"ל, ועקיבא אומר את זה בעצמו, חיבה יתרה נודעת לו לאדם, שנברא בצלם אלוקים, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. לא תמצא אף אחד שאומר שגוי הוא לא בצלם אלוקים, הוא בצלם אלוקים. ולכל דבר יש דרגות, דרגות. אתה מערבב את זה עם דברי נפש החיים, וזאת פשוט טעות. שם מדובר על דרגה, זה מדובר על דרגות רוחניות, אין לה גבול, גם בתוך הצלם אלוקים יש דרגות. הזהות האמיתית של האדם, כמו שכתוב בספרים, תראה בתחילת שערי קדושה, של רבינו חיים ויטל, נפש, רוח, נשמה. נפש יש לכל אחד, אבל גם בנפש יש דרגות.
יש דרגות בנפש האדם. רוח ונשמה זה רק יש לישראל. עכשיו גם בנפש, יש נפש, רוח דה נפש, נשמה דה נפש, כלומר חלוקות פנימיות בתוך הדבר. עבודה רוחנית של אדם זה להשתדרג, לעלות ברמה הרוחנית שלו. מה שאומר שם נפש החיים, שכדי לפגוע בבית מקדש של מעלה, אמרו חז"ל לא חרב בית מקדש של מטה, עד שחרב בית מקדש של מעלה, על דברים האלה אתה מסתבך. זו דרגה רוחנית מאוד גבוהה. להגיע לבית מקדש של מעלה, עוד לפגוע בו, זה לא יכול בשום אופן גוי. בשום אופן גוי. משל אתן לך. גם ילד קטן הוא יהודי. גם ילד קטן הוא אדם. גם ילד קטן הוא צלם אלוקים. אבל הוא לא יכול להגיע לגובה 2 מטר. כי הוא יכול להגיע רק 1.20 מטר, כי הוא ילד קטן. הוא יגדל, הוא יגיע עוד קצת ועוד קצת, וכדומה. כמו בממד הפיזי, בממד הרוחני. כדי להגיע ללמעלה, צריך שיהיה לאדם פוטנציאל של נפש, רוח, נשמה. אז הוא יכול להגיע לשם בשתי בחינות. או ברמה פוזיטיבית, חיובית, לעלות בקודש, להגיע עד לדרגה הגבוהה ביותר שהיא נבואה, או דרגה יותר נמוכה של רוח הקודש, וזה יכול רק ישראל. היה מקרה חריג של בלעם, שזכה להגיע למקומות גבוהים, ולא ניכנס עכשיו לסיבה למה. אבל ברגיל זה לא ילך. ולכן גם ברמה השלילית, כדי לקרום מעשה חבלה, אותו ילד לא יכול לשבור מנורה שנמצאת בגובה 2 מטר, כי הוא מגיע רק למטר, הילד הקטן, או 1.20 מטר. אבל אם יעמוד אדם בוגר, הוא יכול לשבור את הנורה, ייתן לה איזה מכה עם אבן, תשבר. אומר נפש החיים, כדי לפגוע בבית מקדש של מעלה, צריך להגיע גבוה גבוה. ובפוטנציאל יכול את זה רק בין ישראל. בין לטוב כמו שציינתי, ובין חס ושלום לרע. להכניס תואבה עד למעלה, וכתוצאה מכך בית מקדש למטה, ירוקן מתוכנו. כמו שמצטט שם את דברי חז"ל, קמחא טחינא טחנת. קמח טחון טחנת. כשהרסו הגויים את בית המקדש נבוכדנצר הראשון, טיטוס השני, הוא כבר היה, איך נקרא לזה, משהו מלאכותי, משהו הסוואתי, לא אמיתי. כמו שאפשר ליצור טנק לא אמיתי. במלחמת ששת הימים יצרו גדוד של טנקים מקרטון לטעות את האויב. זה הטעיה. קמחא טחינא, בית מקדש כבר היה הרוס בה למעלה. אז אתה רק דחפת את הקירות. אז מי הרס אותו למעלה, אומר נפש החיים? אותם רשעים, יהודים. רק הם יכלו את זה, בראשון ובשני. וכך בכל הצרות שקורות. שום צרה לא יורדת למטה לפני שהיא קרתה למעלה. שום דבר, הכל מתרחש למעלה. ואז זה יורד למטה. גם הטוב וגם הרע. הטוב שאדם עושה כאן, עולה למעלה ויורד למטה. פידבק הוא. הרע חד ושלום אותו דבר. זה מה שהתורה קוראת, השכר והעונש. הכל מתרחש למעלה. כי גודל האדם, כך גודל המצווה, וגודל הטוב שיורד. כי גודל האדם בצורה השלילית שלו, בעוצמה הפוטנציאלית של הנשמה שלו, גודל הרע שהוא עושה. ואז שוב עולה למעלה ונוחת נחיתה קשה מאוד ללמטה. ומכאן שכל מצווה שיעשה יהודי היא פי כמה וכמה לאין ארוך מה שיעשה בן נוח, למרות שהוא צלם אלוקים. ורחמנא ליצלן אותו דבר גם להפך. כל עבירה שיהודי יעשה היא הרבה הרבה יותר חמורה מאשר אותה עבירה שהגוי עושה. ויותר מכן, תראו ברמב"ן, רבי משה בן נחמן בפרשת החרמות בספר ויקרא, שכל עבירה שיהודי עושה בארץ ישראל היא הרבה הרבה יותר חמורה מאשר הוא עושה אותה בחוץ לארץ. ובהתאם, כל מצווה שיהודי עושה בארץ ישראל היא לאין ארוך
יותר חשובה, יותר קדושה, מה שהוא יעשה אותה בחוץ לארץ. לכן כל הצדיקים מאז ומעולם נתאבו לעלות לארץ ישראל. למה? כדי לזכות לרוחניות גבוהה יותר. מורי ורבי, המשגיח רבי חזקאל לוינשטיין, כותב במכתב, שמאז שהוא עלה לארץ ישראל, כל התפילות שלו השתנו. מרגיש תפילות מסוג אחר, רמה הרבה יותר גבוהה. לכן כותב בתשובה מהר"ם מרוטנבורג, שהוא חי בערך לפני, ככה, 800 שנה. אחרון בעלי התוספות. רבו המובהק של רבינו הראש. הוא כותב באיגרת, מישהו שאל אותו לבוא לארץ ישראל, זה כותב לו תשובה. אם אתה רוצה לקיים את המצוות, כדאי לך מאוד מאוד לעלות. אבל אם חס ושלום אתה לא תשמר ותעשה עבירות, עדיף שתישאר בחוץ לארץ. מה הוא כותב לו? אז העבירות שלך היו יותר חלשות ויותר נמוכות. זו דרגה של ישראל. זו דרגה של האדם באשר הוא. אבל בשום מקום לא תמצא כתוב שאין נגוע בצלם אלוקים. כפוך זה חוזר על עצמו וחזל וכל המקומות. כי בצלם אלוקים עשה את האדם באשר הוא אדם. כן. השאלה שלי כזאת, זה קשור קצת להיסטוריה. בהיסטוריה המדעית, עד תקופתו של אלכסנדר מוקדון, יש כביכול התנגשות בין תאריכים לבין ההיסטוריה המקראית. זאת אומרת שיש הפרש של 130 שנה בין ההיסטוריה שלנו להיסטוריה שההיסטוריונים מעריכים. זאת אומרת, למשל, שחורבן הבית הראשון היה בשנת 600 לפני הספירה, משהו כזה, ולפי היהדות היה כעבור 130 שנה אחרי. זו בעצם השאלה שלי. איך אפשר ליישב את זה? כן, ידידי, שאלה שלך, שאלה מאוד חשובה, מאוד קשה, אבל קשה לתת עליה תשובה לציבור הרחב שכלל לא מבין את השאלה שלך. אני אתן לך רק מקורות. יש סדרת ספרים גדולה שנכתבה בערך לפני 140 שנה על ידי יהודי גאון בתורה, כל התורה כולה ידע, וגם במדעים, גם במדעים העתיקים וכדומה. זאת, הספר נקרא דורות ראשונים, שכתב אותו רב אחד בשם הלוי. אז כדאי שתסתכל שם. יש מקורות נוספים שכתב איש מדע גדול בשם וליקובסקי, והוא מתייחס לתאריכים בתקופה הקדומה של מצרים, שגם בה יש סתירה גדולה, והוא היה גאון עצום בכל השפות השמיות, אבל בגלל שהוא התנגד לאותם אנשי מדע, כמו שקוראים להם, שמו עליו חרם. ועל זה הוא כתב עוד ספר, החרם ששמו עליו בכל האוניברסיטאות, לא נתנו לו לרצות, כל הספרים שלו הוחרמו, כי הוא הראה שהם טועים בגדול בכל הפענוח של הפפירוסים, כל ההיסטוריה העתיקה. זה ספרים של וליקובסקי, אז כדאי שתסתכל שם, ואתה תמצא את התשובה לשאלה שלך, שהיא מאוד חשובה. כן. שלום, מבקש לשאול, בתורה ידוע שכל אות, כל מילה, יש בה צפנים ורמזים וסודות, פשט, רמז, צפונות, קודים, אין סוף של עומקים. והשאלה שלי, כשהקדוש ברוך הוא כביכול מדבר, אז הכל טוב, זה הגיוני שיהיה את כל העומקים האלה. אבל כשמצטטים כל מיני רשעים, כמו בלעם, כמו פרעה, שסתם אומרים, כן, אני שלח את בני ישראל, אני לא אשלח. איך אפשר להגיד שבמילים שלהם, שמה שהם מוציאים מהפה, יש את כל הסודות והעומקים האלה שקיימים בתורה? כי הם כביכול סתם אמרו מה שהם חשבו, מה שהם דיברו, בלי כל החשבונות והרבדים והסודות וכו'. תודה. כן, שואל לכבד. יכלת לשאול הרבה יותר חזק. כתוב בדברי חז"ל, ואין חולק על זה, קונצנזוס, וצוטטו הדברים בהקדמה לתורה של רבי משה בן נחמן, זכרונו לברכה הרמב"ן, שהתורה בכלל קדמה לעולם. לפני שאלוקים ברא את העולם, כבר הוא כתב את כל התורה.
מבית של בראשית עד למד של עיני כל ישראל. לפני שנולד הנבוכדנצר, לפני שנולד הפרעה, לפני שנולד הנדמי, הכל. אז איך זה אחר כך פרעה אומר ככה, בלה אומר ככה, איך כבר כתבו את זה מראש? ושאלה תתחדד עוד יותר, אז מה, אין להם בחירה חופשית? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. התורה נכתבה ברצף של אותיות, בלי פירוט של מילים. מפני שבכל אות יש חומר יסודי שבורא משהו בעולם, כמו נוסחה כימית, אם ראיתי פעם איך היא כתובה. זאת התורה כולה. הפיצול למילים חי בזמן אמת. שאם לא כן אשאל אותך, כתוב משה ראה את כל התורה לפני שהוריד אותה. אש שחורה על גבי אש לבנה. גם דבר זה צוטט בדברי הרמב"ן. אז הוא לא ראה שם שהוא עתיד לחתור במים? הוא לא ראה שזה שהוא יקה את הסלע יגרום לטרגדיה עולמית? האם הוא ראה שכתוב איך הוא עשה? התשובה, זה היה כתוב ברצף אותיות. אולי ראית פעם הרצאה על דילוגים, שמראים לך רצף של אותיות התורה. הפיצול למילים ולמשפטים הוא חל לאחר האירוע. כלומר, בפוטנציה יכל להיות אחרת. אם משה לא היה חוטא, המילים היו מסודרות אחרת. לכן תבין, יש גם קרי וכתיב. מה זה קרי וכתיב? למה קרי וכתיב? ידעו קרי, כתוב הכל לשם. תשובה, זה קדם לעולם. אם כן, גם במקרה שלנו. שכתוב שפרעה אמר כך ובלעם אמר כך, זה תמצות של הנושא. אתה חושב שפרעה אמר רק שתי מילים, כל הדיבור שלו עם משה הוא אמר שתי מילים? לא. תמצות, קוראים לזה פרוטוקול. שכותבים פרוטוקול בדיבור של שני אנשים. אתה חושב שכותבים כל מילה? ממש לא. כותבים תמצות של מה שנאמר. אם תשב במשפט, אז תראה שהעורדין הזה אמר כך, ועדין זה כך, והעד הזה אמר כך, והעד הזה, אתה תראה עכשיו השופט מכתיב לפקיד, לפקידה, את הפרוטוקול. הוא אומר לו, תכתוב ככה וככה וככה. ותראה לפעמים עורדין יערער, יגיד הפרוטוקול הוא לא מדויק. הוא לא אמר ככה, אלא אמר ככה, כשיש נפקות המשפטית בחצי מילה, מה הוא כן אמר, הוא לא אמר. אבל אף פעם שופט לא כתוב את כל הפרוטוקול מילה מילה. כבר היו ממלאים את כל המחסנים של העולם עם הפרוטוקולים. תמצות. אז מה שאמר פרעה או בלעם, או כל רשע, יש מספיק רשעים בתורה, כולל לבן הדוד שלנו, סבא שלנו, זה תמצות. והתמצות חייב להיכנס בתוך האותיות שקדמו לעולם, שקדמו לבריאה, שאיתם העולם נברא ועליהם העולם עומד. ולכן רמוזים בהם סודות עד אין ספור, שכמה שנלמד בעולם הזה ובעולם הבא, לא נגיע לסוף שלהם. שאלה שמאוד מעניינת אותי היא להבין, למה אנחנו לא קוראים נגיד לגרמנים או לאירופים, האחים שלנו ולערבים אנחנו קוראים, בני דודנו, כי כתוב בתורה שישמעאל הוא אבי האומה הערבית, ולכן בגלל שיעקב הוא אבי האומה היהודית, אז הם בני דודנו. אבל גם כתוב שעשיו הוא אבי אדום, כלומר אבי אירופה, אירופה הנוצרית. אבל בשום טרמינולוגיה או בשום מינוח, אף פעם לא מציינים את האדומים, את הסבים או האירופים, אם הפרשנות שלי נכונה, בתור אחינו. והשאלה שלי היא למה? ובכן, נכון, במקומות רבים, לא בדברי חכמנו, זה לא תמצא. בספרות, קוראים לה ישמעאלים בני דודים. ואתה שואל בצדק, למה לא קוראים לעשיו אחינו. אבל כאן יש לך טעות.
אנחנו לא יודעים כלל מי זה עשיו. אנחנו לא יודעים כלל מי זה אדום. בטעות אתה מגדיר את עמי אירופה כעשיו, כאדום, זה ממש לא נכון. בוא אני אתן לך לדוגמה. יוון היא כלל לא מתולדות שם. היא מייפת. ככה חז"ל הסבירו במסכת מגילה. אם כן, אם אתה תפתח את החומש ידידי בפרשת נוח, בפרק י', אלה תולדות בני נוח, שם חם ויפת. בני יפת, גומר מגוג, בדה, יוון, תובל, משך. מאלה נפרדויים, בני חם, כוש, מצרים, פוט. בקיצור, יש כאן רשימה ארוכה של 70 עמים שיצאו משם חם ויפת. לכן כל עמי אירופה, אנחנו לא יודעים מי הם. אני כבר לא מדבר על ההתבוללות שחיה בעולם, כי בתלמוד כתוב, וזה מסופר בתנך, שסנחריב מלך אשור ערבב את כל העמים. אין היום שום עם טהור חוץ מעם ישראל. לא עכשיו, לפני 2700 שנה. הוא הגלה את 10 השבטים למי יודע איפה, לאזרח, לא יודעים בדיוק, אפגניסטן, פקיסטן, גם היפנים טוענים שהם מעשרת השבטים, והביא לארץ ישראל קוטים, באיזשהו מקום במזרח קרוי קוטה. הוא דגל במדיניות הטרנספר, של הפרד ומשול, והסיבה הייתה, מפני שעם שנמצא על אדמתו, אוהב למרוד. הוא מקבל את האנרגיה מהאדמה. מתי שאתה זרק אותו מהאדמה שלו, איזו משתלה רחוקה, הוא לא מורד, הוא שבור מורלית, לכן הוא עשה את הדבר הזה. אבל בכל אופן שרדו ישראל, שנשארו בארץ ישראל, אחרי סנחריב. אבל בעמים לא. לכן כשאתה תשאל אותי, מי הם עמי אירופה? וכנ"ל אפריקה, או אפילו אסיה, אני לא יודע להגיד לך. הם אחד ב-70 עמים. ישראל הוא עם מספר 71. הוא כלל לא נמצא באף אחד מהעמים האלה. כלומר, המספר של היהודים בעולם היום הוא פרומיל. 1 מ-1,000 יש 8 מיליארד היום. אולי פרומיל וחצי. אבל כל העמים כולם, אנחנו לא יודעים מהם. הישמעאלים חיו כאן בסביבה. שוב, אין לנו שום ערובה, גם הם נטבעו הרבה עמים. אבל בוא נגיד, מייחסים אותם לישמעאלים, בוא נגיד. אבל כל העמים כולם, אנחנו לא יודעים מי ימצא צאצאי עשיו, שנקרא אדום וכדומה. לכן זה לא יהיה צודק, שאנחנו נגיד שהם אירופה, הם תולדה של עשיו. לא מבחינה מדעית, והדבר גם לא ניתן להיבדק היום, ברמה גנטית. בגלל שאחוז ההתבוללות הוא עצום, בין כל 70 העמים. אז למרות שעשיו, הוא מעם 71, כי הוא נכד של אברהם, אבל מאחר ובמשך 2500 שנה, מאז סנחריב, הוא התבולל בכל העולם, הוא לא ניתן לזהוי. לעומת עם ישראל, שהוא שמר על טהרת הגזע, אנחנו בדקנו ברמה של DNA, כמה חוקרים עשו את זה, והתברר שהוא שמר על טהרתו, כשעשו השוואה מול יהודים מתימן, מעיראק, מפולין, מרוסיה, וגילו שכולם הם מאבא אחד, ככה קוראים לזה בשפה הגנטית, בעוד שהגויים האחרים הם תולדה של הרבה עמים, כשאין להם מכנה משותף אחד. כן, בבקשה לשואל הבא. השאלה שלי היא כך. בפרשת יתרו כתוב שיתרו בא אל חותנו משה ויעץ לו למענות שרי אלפים ושרי מאות. אז השאלה המתבקשת היא איך משה רבנו לא חשב על זה לפני שיתרו יעץ לו את העצה הזאת. זה מה שרציתי לדעת. איך משה רבנו בעצמו לא חשב על זה. או אהרון, או הזקנים, או הצדיקים של הדור, איך הם לא חשבו על העצה הזאת לפני שיתרו הגיע למשה.
ובכן, שאלה, שאלה טובה שאלת. אני אשאל אותך עוד שאלה. אתה זוכר שבתורה הסיפור של בנות צלופחד? שבנות צלופחד באות למשה, מה זה כאן? הבנות לא מקבלות ירושה, ולמה לא מגיע לנו ירושה, ואבינו, הוא לא היה מהמרגלים. ומשה לא ידע מה לענות להם. אמר להם, משה, באמת, אני צריך לשאול את אלוקים. ובורא התברך אמר למשה, כן, בנות צלופחד דברות, הן צודקות. והקדוש ברוך הוא מנסח את כל פרשת ירושה, כדת וכדת. וכי משה לא ידע לפני כן שאנשים מתים ויש ירושות, צריך כללי ירושה? אלא אמרו חז"ל, ראויה הייתה פרשה נתנה למשה. אלא שבנות צלופחד צדקניות היו, אוהבות ארץ ישראל היו, וזכו בפרשה נתנה לאדם. כך גם כאן, יתרו אלו 10 שמות. שם אחד יתרו על שם שיתר פרשה בתורה. כלומר, אתה יוצא מתוך נקודת הנחה, שהמחשבות של בן אדם, הוא שלט עליהם. טעית. טעית. הכל בידי השם. לאדם מרחה לב, אומר פסוק, ומהשם מענה לשון. מה שאתה מדבר ואני מדבר, זאת לא החלטה שלנו. אנחנו רובוטים. רובוטים של הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע אם לך זה קרה, לי זה קרה הרבה פעמים. שאני מצטער על דברים שאמרתי. וסבלתי על זה, שלא תהיה לך טעות. קום פליטת פה, לא חשוב. או להפך. אני יוצא מאיזה פגישה, מאיזה נושא, ואחרי זה, איך שכחתי להגיד את זה? התכוננתי, תכננתי, אפילו כתוב לי את זה כאן בטיוטה של הנאום, של ההרצאה. למה? מהשם מענה לשון. זה שאתה מתקשר אליי ושואל אותי, זה לא החלטה שלך. ככה רצון השם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כשאתה הולך להתפלל, זאת החלטה שלך. כי יש לך בחירה חופשית לעשות מצווה או לא. אבל אם אתה תעשה עסקה, אם תקנה מניה או לא תקנה, או תמכור, וכדומה, אם אתה תיכנס לחנות, תקנות מלפון חמוץ או לא תקנה, זה השם החליט. הכל בידי שמיים. אם כן, כך גם כאן. אם משה חשב על זה או לא חשב על זה, זה לא רלוונטי. תכלס הוא לא אמר את זה. תכלס הוא לא עשה את זה, ולא אחד. למה? כי השם שמר את האופציה הזאת בשביל יתרו. חוכמתו התברך ידע שיתרו מגיע לו שכר. מה השכר? או-הו-הו. הוא היה מאוד מפורסם בכל העולם. עוד לפני שמשה נולד. פרעה קרא לו להתייעצות עוד לפני כן. יתרו ואיוב ובלעם, שלושת חכמי העולם. והוא היה תיאולוג גדול. הכיר חוץ מכל החוכמות, גם את הדתות. ואין עבודה זרה שהוא לא עבד אותה. ניסה את הכל. ורק בסוף הוא בא ואומר, אני ידעתי כגדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. פרעה הכי גדול. ובזוהר הקדוש כתוב, שעד שלא בא פרעה, התיאולוג הכי גדול בעולם, ונתן, קוראים לזה בית משפט, חוות דעת מומחה, שאני מעיד שגדול אלוקים שלכם מכל הדתות וכל הללים, אלוקים לא יוכל לבוא להר סיני ולהגיד, אנוכי השם אלוקיך. מה זה אומר מה פתאום? אני בבבל, אני בטורקיה, אני בן ידי באנטרטיקה. זה את העלילים שלי. חוות דעת מומחה. רק אחרי שהוא בא מרתה ידעתי. מכל האלוהים. מי מכיר את כל האלוהים בעולם? הוא, זה התחום ההתמחות שלו. הוא כבר היה אדם מאוד זקן. מאוד זקן. אז השם רצה לתת לו שכר. הוא סבל על זה, שלא תהיה טעות. כשמשה מגיע למדיין, הוא מוצא את הבנות של יתרו שרצו להרוג אותם. זרקו אותם לבאר הרועים, את הבנות של יתרו שיתבו במים. איש מצרי הצילנו. מה זה הצילנו?
רצו להרוג אותם. למה? אמרו אתה אפיקורס. וגם עבודות שלך אפיקורסיות. אתה מורד כאן באלילים. מילא הייתה לך אלילים של פולניה, של מרוקו. אין לך אף אליל. צריך הרבה אומץ. זה אלוקים שמר לו מצווה, לא סתם מצווה. שפרשה תקרא על שמו יתרו. יתר, יתר פתם. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אלים את הרעיון הזה מכולם. אני אתן לך גם היבט פוזיטיבי. משה רבינו בא לאדם לשאול שאלה. הוא לא רוצה להגיד, תלך להוא, תלך להוא, לרב הקטן הזה, רב שכונה הזה, הרב העיר הזה. זה כאילו מגרש, אתה אומר, רבינו משה, מה איתי אתה לא רוצה לדבר, אני לא מספיק מיוחס, שלך אותי לעוזר של המזכיר. וגם אחרי שיתרו הגה את הרעיון, אמר משה, אני צריך להתייעץ עם אלוקים. ויתרו אומר לו, תתייעץ עם אלוקים. יש כאן שאלה מאוד עקרונית. האם הוא יוצר קשר עם כל אחד שבא? כי כל יהודי רוצה לדבר עם משה. הוא שלח אותו לדרגים נמוכים יותר. רק אלוקים מוסמך להחליט את זה. יש צדדים לכאן ולכאן, אתם רואים? אז הקדוש ברוך הוא זיכה שדרכו, אבל אני חוזר למיטה, דרכו, לא מאיתו. הכל זה מלמעלה. דרכו ירד הרצון האלוקי שככה יהיה. ואלוקים שמר לו את המצווה. כמו שאלוקים שמר את המצווה לבנות צלופחד. שפרשת ירושה תעבור דרכם ובאמצעותם. ברור? כן, בבקשה, שאלות נוספות, נשתדל לענות עליהן בפעם הבאה.